שלום חברים, כאן אלכשר, והיום אנחנו הולכים לעבור הדרכה מאוד מאוד מעניינת, שנקראת ניהול כלכלת המשפחה למקצוענים. והיום במסגרת ההדרכה אני אתן לכם הרבה מאוד טיפים וכלים חשובים, איך אתם יכולים לקחת את ההתנהלות הכלכלית שלכם בבית כמה רמות מעל מאותו מקום שבו אתם נמצאים. אוקיי? אז כדי להפיק את המקסימום מהשיעור היום, אני ממליץ בחום לרשום לעצמכם נקודות חשובות. השיעור הולך להיות שיעור לא קצר, כשעה, פלוס מינוס. וגם, הכי חשוב, מיד אחרי שאתם יוצאים מהשיעור עם איזשהם ככה תובנות ורעיונות חדשים, איך אתם יכולים לקחת אותם כלים שניתן בהמשך, להתחיל ליישם אותם כמה שיותר מהר, אוקיי? מישהו לא מכיר אותי, אז ככה קצת רקע עליי. שמי אלכשר, אני בן 31, מתגורר בראשון לציון, נשוי פלוס ילדה. מבחינת ההשכלה יש לי תואר ראשון במנהל עסקים, שאותו סיימתי בהצטיינות. בעבודה שלי אני עובד כמנטור לכלכלת המשפחה. יש לי בלוג שנקרא קו הכסף, שאתם יכולים לראות כאן את הכתובת שלו, שמדי שבוע אני מקפיד לפרסם שם כתבות ומאמרים בשלל תחומים סביב כלכלת המשפחה. וכמובן אני הרבה מפתח ומעביר סדנאות בתחום שלי להרבה מאוד ארגונים בארץ. וגם לאחרונה אני מנהל קבוצה בפייסבוק שנקראת Money Life, שלמעשה באה לגשר בין אנשים שמחפשים איזשהו מידע סביב התנהלות כלכלית לבין מומחים בהרבה מאוד תחומים, כלכלת המשפחה, ביטוח, פנסיות וכולי, שיודעים למעשה לתת להם את הידע, הכל בחינם. זהו, זה קצת עליי. אז אם אנחנו ישר ככה קופצים למים, מה שנקרא, אני רוצה לשאול אתכם שאלה ראשונה. איך אתם חושבים נראית היום משפחה ישראלית ממוצעת, אוקיי? מבחינת התנהלות כלכלית. האם היא נראית כך, אוקיי? כמו שאנחנו רואים כאן, משפחה מאוד מאוד מאושרת, או שהיא נראית כך, אוקיי? משפחה בחובות שלא שינה טוב בלילה, משפחה שיש בה מתחים, התחייבויות, מתקשרים לה מהבנק, אוקיי? עכשיו, אני מאוד מקווה שאתם נמצאים כאן, אבל לצערי הרב, יש הרבה מאוד משפחות שנמצאות כאן, ואני מתוקף תפקידי כמנטור לכלכלת המשפחה פוגש כאלה משפחות, וכבר יותר מ5 שנים מלווה אותם ועוזר להם לעשות סדר בהתנהלות הכלכלית בבית. עד עכשיו ליוויתי יותר מ350 משפחות, והחיים של כזאת משפחה הם חיים לא פשוטים בכלל, כי זה מצב שמאוד מאוד מעיק על התפקוד השוטף של המשפחה, אוקיי? וזה כמו כדור שלג, אוקיי? ברגע שלא נותנים לזה פתרון נכון, יעיל וגם בזמן, אז הבעיה הולכת ומתעצמת. עכשיו, הסטטיסטיקה לא מרגיעה בתחום הזה, והיא אומרת דבר פשוט: 54% ממשקי הבית בישראל היו במצב של מינוס בחשבון למשך חודש אחד במהלך השנה, אוקיי? זאת הסטטיסטיקה. כלומר, יותר ממחצית מהמשפחות נמצאות במינוס איזושהי תקופה קצרה, לפחות במהלך השנה. עכשיו, כהוכחה לכך שמאוד קל בארץ להיות במינוס, הבאתי לכם כאן צילום מסך של כתבה שהתפרסמה בכלכליסט בשנת 2014, ובה למעשה שני כתבים, שאול אמסטרדמסקי, שאני מניח כולכם מכירים אותו, וגם תומר ורון, עשו איזושהי בדיקה, אוקיי? תוך זמן מאוד מאוד קצר ניסו לגייס הלוואות מכל מיני תחומים, בטלפון, ב-SMS, באינטרנט, אוקיי? ולשמחתם, או להפך, תלוי איך מסתכלים על זה, תוך 72 שעות הם הגיעו לסכום של 922,000 שקל,
שכל הגופים הסכימו להעמיד לרשותם, אוקיי? תחשבו עד כמה זה מדהים. כמעט בלי ערבויות, ככה בשיחת טלפון, אנשים מצליחים להגיע לסכומים כאלה, בלי שיש להם איזושהי תוכנית איך להחזיר את זה בסופו של דבר. אז אני מקווה שאתם לא בין אלה שעונים לטלפונים מכל מיני גופים שמציעים לכם הלוואה, או אפילו שהם אס-אמסים ששולחים, רק תענה כן וכבר אנחנו נעמיד לרשותכם הלוואה של 20,000 שקל. אני מאוד מקווה שאתם לא בין אלה. ואם כן, אז אני מקווה שההדרכה הזאת תשפוך אור מסוים על ההתנהלות הכלכלית שלכם, ותיתן לכם כיווני מחשבה חדשים, איך ניתן לצאת מזה כמה שיותר מהר. אני רוצה לשאול אתכם שאלה נוספת. האם המינוס בחשבון הבנק והלוואות קשורים בהכרח לגובה ההכנסה שלנו, אוקיי? זאת אומרת, האם יש קשר בין זה שאנחנו מרוויחים מעט, אוקיי, לבין זה שאנחנו נמצאים בחובות? ולהפך, זאת אומרת, האם אנשים שמרוויחים הרבה, לדוגמה, היו לי כמה לקוחות שהרוויחו גם 70 ו-80 אלף שקל, אז האם בהכרח כאלה אנשים לא יהיו אף פעם במינוס ובהלוואות? הסטטיסטיקה לא מרגיעה גם כאן, ומההסתכלות האישית שלי על הלקוחות בסיון, אפילו באלפיון העליון, גם שם יש מינוס, אוקיי? והגעתי למסקנה שאין שום קשר בין גובה ההכנסות לבין היכולת של המשפחה לשלוט בכסף שלה. יכולים להיות כאלה שיש להם הכנסות מאוד נמוכות, אוקיי? אבל הם לא יהיו במינוס אף פעם, כי הם קיבלו חינוך פיננסי נכון מהבית, או כתוצאה מאיזושהי סיבה הם לא עושים טעויות, ולהפך, ויצא לי ללוות כמה משפחות כאלה. יכולים להיות משפחות שמרוויחות סכומים, פשוט סכומי עתק, אוקיי? מיליונים בשנה, ועדיין ההתנהלות הכלכלית שלהם בבית לא תקינה וגאונית, וכך למעשה תוך פרק זמן קצר הם מגיעים לחובות מאוד מאוד משמעותיים, שלאחר מכן לצאת מזה מאוד מאוד קשה. עכשיו אני רוצה לתת לכם מהניסיון שלי, 10 השלבים של משפחה ממוצעת, אוקיי? משפחה שמתחילה מאיזושהי התנהלות כלכלית לא תקינה, איפה היא בדרך כלל מתחילה, ואיפה היא עלולה לסיים, אוקיי? עכשיו, אחרי השקף הזה, תחשבו אתם באיזה שלב אתם נמצאים, מה יכול להיות שעברתם כבר חלק מהשלבים, וכאן אתם יכולים לצפות לשלבים שיגיעו, במידה ולא תעצרו ותעשו סדר בהתנהלות הכלכלית שלכם בבית. אז בדרך כלל הכל מתחיל משלב ראשון, קנייה בתשלומים לצריכה שוטפת ודחיית תשלומים, אוקיי? מאוד מאוד פשוט. אנשים קונים גם בסופר וגם בשאר המקומות שהם קניות שאין להם כסף מזומן לשלם על זה, אז מחלקים לתשלומים. אז ברור לכם שזה לא מצב תקין, ואנשים פשוט לוקחים הלוואה, אוקיי? צורכים עכשיו את המוצר או את השירות, ופורסים את ההלוואה לכמה תשלומים. זאת הלוואה לכל דבר. לאחר מכן, הוצאות יותר גדולות מהכנסות וחריגה מהמסגרת, בין היתר כתוצאה מזה שיש עוד ועוד תשלומים, אז ככה ההוצאות מתחילות לעלות על ההכנסות, אוקיי? וכאן בדרך כלל אנשים מגיעים לשלב השלישי, לקיחת הלוואה לסגירת המינוס והגדלת המסגרת, אוקיי? המינוס גדל, באיזשהו שלב הבנק אומר די, מציע לקחת הלוואה, מציע ומכריח לקחת הלוואה, כי פשוט המסגרת לא יכולה לעלות מעבר להסכמה של הבנק, ואז אנשים לוקחים הלוואות. יותר מזה, בשלב הרביעי, אם עדיין נשארו חסכונות, אז אנשים עושים פתיחת חסכונות כדי לסגור את המינוס ואת ההלוואות, מלווים מההורים, אוקיי, בין היתר. בשלב החמישי מגיע שלב של הגדלת סכום ההלוואות ומחזור התחייבויות, אוקיי? בוודאי מי שעשה את זה מכיר את זה. כל פעם מוסיפים עוד סכום ומנסים לפרוס ליותר שנים. בשלב השישי ברור לכולם שאין מנוס ממצב שאין בו תכנון קדימה ותחושה של חוסר שליטה בכסף, אוקיי? המשפחה כבר
מתחילה להיכנס לאיזשהו מצב של סחרור חובות, אי בהירות לגבי מצב הביטוחים והקופות הקיימות. המשפחה בדרך כלל לא שולטת ב100% איזה ביטוחים, איזה פנסיות, איזה קופות יש לה, פשוט אין לה זמן לזה. היא נמצאת במוד של כיבוי שרפות. לאחר מכן מגיע מצב של הרגשה של תקיעות וחוסר ביטחון כלכלי בבית, אוקיי? יש לחצים בנושא הכלכלי והרבה מאוד אי הסכמות עם בני בנות הזוג, ובסוף יצא לי לפגוש גם לקוחות כאלה. מגיע נושא של שוק אפור, הוצאה לפועל, אם ממש לא מצליחים להתאזן בזמן, וכמובן הרבה פעמים זה נגמר בחשבון מוגבל. עכשיו, אני לא יודע באיזה שלב אתם נמצאים ואיזה שלבים כבר עברתם, אבל אלה בהכרח השלבים שהולכים בצורה כזאת או אחרת אחד אחרי השני, במידה ולא יוצאים בזמן, אוקיי? ולכן חשוב קודם כל שתבינו שאלה השלבים. אני מאוד מקווה שאתם, או שעוד לא הגעתם לזה, או שנמצאים ממש בשלבים הראשונים של איזושהי הלוואה קטנה ועוד ניתן לתקן, אבל חשוב מאוד שתבינו שבלי תשומת לב לנושא של התנהלות כלכלית נכונה, אלה השלבים שיצפו לכם, ואני מאוד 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 לא מאחל לכם להגיע לשלבים האלה, ובטח לא לשלבים האחרונים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על נושא מאוד מאוד חשוב, אוקיי? אז באיזשהו שלב אנשים אומרים, אוקיי, אנחנו רוצים להתחיל לעשות סדר בכל התחומים של התנהלות כלכלית נכונה, אוקיי? ואנחנו באמת רוצים לגשת לעניין הזה בצורה רצינית, אבל רגע, מכמה מרכיבים כלכלת המשפחה בעצם מורכבת. אז כאן הבאתי לכם כמה תחומים שבעיניי מרכיבים את כל הנושא הזה של כלכלת המשפחה, וברגע שמתחילים לטפל בנושא של כלכלת המשפחה, חשוב לתת תשומת לב מיוחדת לכל אחד מהתחומים האלה. אז התחום הראשון כמובן זה תקציב משפחתי, אוקיי? בסופו של דבר, האם אנחנו חיים ממה שיש, או שאנחנו נמצאים בשוק גירעון? אם אנחנו חיים ממה שיש, נפלא, רק צריך לראות שאנחנו מתכננים את העתיד בצורה נכונה. אם אנחנו לא חיים ממה שיש, ואנחנו בגירעון, אז ברור שבשלב הזה, כדאי מאוד לעצור, להתבונן על נושא של הכנסות, הוצאות, ולראות איך אתם מצמצמים את ההוצאות כדי בסופו של דבר להתכנס למצב שאתם לפחות חיים ממה שיש, לפני שאנחנו מדברים על איזשהו רובד של חיסכון שצריך להיות לכל משפחה. שלב שני מדבר על נושא של משכנתה, אוקיי? כאן חשוב מאוד גם לאלה שיש להם משכנתה, אוקיי? להתייחס לזה ברצינות, לראות שאתם שולטים אחרי המדדים של המשכנתה, בודקים מחזור מדי תקופה, אוקיי? ובכלל, לאלה שאין משכנתה ורוצים לקחת משכנתה, אז חשוב שאתם אתם מתמצאים בכל התחום הזה שנקרא משכנתה, אתם יודעים לבנות לעצמכם תמהיל נכון, אתם מעודכנים אחרי הריביות הנכונות, אוקיי? ובסופו של דבר יודעים להתאים לעצמכם את המשכנתה שלא תכביד יתר על מידה על התנהלות כלכלית בבית. הנושא הבא הוא כמובן ביטוחים, אוקיי? לכל משפחה יש ביטוחים מהרבה מאוד תחומים, ביטוחי חיים, ביטוחי בריאות, סיעוד, תאונות אישיות, אובדן כושר עבודה, ועוד הרבה מאוד מוצרים שיש לנו היום בשוק. חשוב מאוד קודם כל להבין ולוודא מול הסוכן הביטוח שלכם, קודם כל שמקבל עליכם עמלות, שיש לכם את הביטוחים הנדרשים ואין שום כפילויות, קודם כל. ודבר שני, חשוב לוודא שאותו תקציב שמיועד לביטוחים הוא תקציב מוסכם ומוגדר מראש. זאת אומרת, מראש חשבתם, זה התקציב שאנחנו רוצים לשים על הביטוחים, ועכשיו בואו נראה איך אנחנו מחלקים אותו על הצד הטוב ביותר, וגם חשוב שתנהלו את הביטוחים שלכם, אוקיי? ביטוחים זה לא once עשינו, אז אנחנו מפסיקים לעקוב אחרי זה, ממש לא. השוק הזה הוא מאוד פעיל ודינמי, מדי כמה חודשים יוצאים כל מיני חוקים ותקנות,
אוקיי? יכול להיות שהביטוח שעשיתם, הפוליסה שעשיתם בעבר, היא כבר לא פוליסה טובה באותה מידה כפי שניתן לקבל היום בשוק. אז חשוב מאוד שתיפגשו עם סוכן ביטוח שלכם מדי שנה, תראו לו את הביטוחים שלכם, תשאלו אותו מה הוא ממליץ, איך הוא רואה את פני ההווה ואת העתיד, האם נכנסו כל מיני פתרונות שניתן להכניס גם לתיק הביטוחי שלכם, אבל הכל בעיקר כדי לשלוט בתחום הזה בצורה מיטבית ככל הניתן. בשלב הבא אנחנו מדברים על פנסיה, גם תחום מאוד מאוד חשוב שלהרבה מאוד אנשים כמעט ואין מושג מה קורה להם בפנסיה, שלא לדבר על עצמאים שבכלל בקושי חוסכים, אוקיי? אז גם כאן חשוב מאוד קודם כל לוודא שיש לכם פנסיה, לוודא שההפרשות שלכם ושל המעסיק הן הפרשות מקסימליות על פי החוק, חשוב לוודא את העמלות שאתם משלמים, את הדמי ניהול שאתם משלמים שלפעמים מתחלקים לכמה, אוקיי? חשוב לוודא שבכלל הכסף באותה קופה עובד, אוקיי? ואולי יש קופות אלטרנטיביות ששם הכסף יכול לעבוד בצורה הרבה יותר טובה. גם כאן כדאי מאוד להיעזר בסוכן הביטוח שלכם, אם יש לכם אחד כזה, ואתם יכולים לסמוך עליו, או פשוט להרים טלפון לחברה, אפילו לכמה חברות, לשאול אותם מה דמי ניהול שהם מציעים, מה הריביות שהקופה הזאת עשתה בכמה שנים האחרונות, להשוות, ובסופו של דבר לקבל החלטה ושהכסף שלכם יהיה מושקע רק באפיק הכי נכון ומתאים לכם. לאחר מכן אנחנו מגיעים לשלב של החסכונות, אוקיי? אנחנו מדברים על חסכונות בדרך כלל לטווח קצר עד בינוני, מנושא של פק"ם בבנק עד קרנות השתלמות למיניהם ועוד כל מיני מוצרים שנכנסו לשוק בתקופה האחרונה. גם כאן כדאי מאוד קודם כל לוודא שבכלל יש לכם אפיק חיסכון משמעותי שישמש אתכם למטרות כלכליות בהמשך, וגם חשוב לוודא שאותו אפיק הוא הכי נכון מבחינת כל המדדים, מבחינת דמי ניהול, מבחינת האם הכסף באמת עובד, מבחינת נזילות, האם האפיק הזה הכי מתאים לכם בנקודת זמן שבה אתם נמצאים. לאחר מכן מגיע שלב של ההשקעות, אוקיי? חשוב מאוד גם כאן לוודא שהכסף עובד בצורה מיטבית. גם כאן כדאי להתייעץ עם מומחים, למרות שהרבה אנשים מעדיפים לעשות זה בעצמם. אנחנו בסופו של דבר לא יכולים להיות טובים בהכל, וחשוב מאוד שנתייעץ עם מומחים שחיים את השוק הזה. לאחר מכן אנחנו מגיעים לשלב של המיסים, שגם חשוב מאוד לנהל, גם שכירים, אוקיי, שהנושא הזה יכול לעניין אותם מהכיוון של החזר מס, שכדאי לבדוק אם מגיע להם, וגם כמובן נושא של עצמאים, שחשוב מאוד שיוודאו שהתכנון מס שלהם מול היועץ מס או חשבון שלהם נכון, וגם בכלל נושא של העצמאים. חשוב מאוד לוודא שהפעילות העסקית שלכם מופרדת מהפעילות המשפחתית, אוקיי? ויש הפרדה טוטלית, אוקיי? אני קורא לזה חומה סינית, אוקיי? ואתם יודעים בדיוק מה קורה בעסק שלכם, כמה עסק מרוויח ואיזה משכורת אתם יכולים להפריש לחשבון המשפחתי. בדרך כלל זה לא קיים, אוקיי? יש ערבוב אחד גדול, ולרוב זה גם מתנהל מאותו חשבון, ברור לכם שזה לא נכון, אוקיי? ככה אתם למעשה לא יודעים כמה אתם מרוויחים, ואם אתם יכולים להסתמך על איזושהי הכנסה כזאת או אחרת או לא. זהו, אני חושב שדי ככה הבהרתי את עצמי בנוגע לכל התחומים של כלכלת המשפחה, שנכנסים ולמעשה עוטפים את הנושא הזה. ברגע שאתם מתחילים לטפל באחד התחומים, חשוב מאוד שתבינו, אוקיי? מה אתם רוצים לעשות, מה הידע שחסר לכם, ומה אתם הולכים לעשות מחר בבוקר כדי להשתפר באותו תחום, אוקיי? עכשיו אני רוצה לדבר אתכם על עוד משהו חשוב, אוקיי? למעשה מדובר באיזשהו מודל כזה, שדרכו יהיה לי מאוד קל לדבר על 3 מצבים של תובנה, אוקיי? לרוב, ברוב התחומים אנחנו נמצאים במצב שאנחנו לא יודעים
שאנחנו לא יודעים, אוקיי? אקח את עצמי כדוגמה, אוקיי? אני מנטור לכלכלת המשפחה. אין לי שום קשר לנגיד נושא של פיזיקה גרעינית, אז אני גם לא חושב על זה, ואני גם לא יודע מה שאני לא יודע, אוקיי? אבל אם איזשהו תחום מתחיל לעניין אותי ואני רוצה להשפיע עליו, אז חשוב מאוד שניקח בחשבון שיש עוד כמה שלבים לפניי. כמו לדוגמה יודע שאני לא יודע, אוקיי? אז אם נגיד ניקח מישהו שרוצה לקחת משכנתה, אז הנה יש תחום שהתחום הזה חשוב בשבילו, והוא נמצא בשלב שהוא לא יודע, כן מה לעשות, התחום הזה הוא תחום יחסית מורכב, אבל חשוב שהוא יגיד לעצמו שהוא יודע, שהוא לא יודע, אוקיי? כלומר שיש פער בין הידע שיש לו לבין הידע הדרוש כדי לקחת משכנתה אופטימלית, אוקיי? ולא צריך להתבייש לקרוא באינטרנט, להיעזר במומחים ויועצים. כמובן שחשוב להגיע לידע הנכון או ליועצים האמינים, אבל חשוב מאוד להבין שאנחנו לא יכולים להבין בכל דבר, ואם יש משהו שאנחנו לא מבינים בו, צריך או להבין בעצמנו, או לקחת מישהו שיכול לשפוך אור על אותו תחום. וכמובן, אם התחום מאוד חשוב לנו, אוקיי, לדוגמה, כמו נגיד כלכלת המשפחה, אוקיי, אם הגעתם עד לכאן, אז אני מניח שמאוד חשוב לכם לעשות סדר בהתנהלות כלכלית בבית, אז אתם בוודאי צריכים לשאוף למצב שאתם יודעים, כלומר שאתם יודעים שהתחום הזה חשוב לכם, ואתם יודעים בדיוק מה לעשות ממחר בבוקר כדי לשפר בצורה משמעותית את ההתנהלות הכלכלית שלכם בבית, אוקיי? עכשיו, הידע הזה יכול לבוא דרך מאמרים באינטרנט, דרך קורסים, דרך פשוט להיפגש עם אנשים ולשמוע איך ההתנהלות הכלכלית שלהם עובדת, אם הם ככה מהווים איזשהו מודל לחיקוי שלכם, או מאוד הרבה מאוד מקורות, אבל בעיקר להתמקד ולשים על זה פוקוס, אוקיי? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד מאוד פשוטה, אוקיי? תסתכלו על השקף מצד שמאל. אתם רואים כאן לוגו של 4 חברות, איקאה, אוסם, בזק ואפל. ותסתכלו על התמונה מצד ימין, אוקיי? אתם רואים כאן משפחה מאוד מאוד מאושרת. ותחשבו, האם אתם יודעים מה משותף בין כל החברות האלה, אוקיי? לבין המשפחה הזאת, אוקיי? עכשיו, אני אקדים ואני אגיד שהמשותף בין כל החברות האלה הוא דבר מאוד מאוד פשוט, תכנון כלכלי, אוקיי? החברות האלה לא היו יכולים להיות אף פעם חברות גדולות, בכלל אפל חברה הכי גדולה בעולם מבחינת השווי, אילו הם לא היו מקדישים מספיק זמן לנושא של תכנון כלכלי, אוקיי? עכשיו, תחשבו על איזושהי משפחה ממוצעת. עד כמה המשפחה הזאת משקיעה זמן ומשאבים לתכנון הכלכלי? עד כמה היא מתייחסת להתנהלות הכלכלית שלה כעסק קטן, אוקיי? עסק קטן שצריך לתכנן את התכנון הכלכלי. צריך לעמוד ביעדים, צריך להגיע להתנהלות כלכלית נכונה ברמה השוטפת. עד כמה המשפחה הזאת יכולה להיות דומה לאותן חברות שמתייחסות לניהול הכלכלי שלהם בצורה מאוד מאוד משמעותית, אוקיי? תחשבו גם אתם, האם אתם מסתכלים על ההתנהלות הכלכלית שלכם במשפחה כאיזשהו עסק קטן, או אפילו שחברה קטנה? כי אם נחשוב על זה ברצינות, הכסף שמשפחה ממוצעת מגלגלת מדי שנה, מדי 5-10 שנים, זה הרבה מאוד כסף. ולכן, אם אנחנו רוצים באמת להצליח בהתנהלות הכלכלית שלנו בבית, אנחנו בהחלט צריכים להסתכל על ההתנהלות שלנו במשפחה כעסק או כחברה קטנה,
שרוצה להצליח במישור הכלכלי. אז מהיום אני מציע לכם להקים חברה בשם משפחתי פעם, אוקיי? ולעשות את זה ממחר בבוקר, אוקיי? עכשיו, אתם בוודאי שואלים את עצמכם, אוקיי, אנחנו רוצים באמת להצליח לנהל את כלכלת המשפחה שלנו ברמה ככה מאוד מאוד מקצועית, אבל מה אנחנו צריכים לעשות הלכה למעשה? אז הנה השיטה שמתמקדת בעיקר, אוקיי, ולא תפל. שיטה שבעיניי יודעת למקד אתכם בדברים הנכונים שעובדים, ולא להתעסק בכל הדברים מסביב שלא עובדים, שלא כדאי לבזבז עליהם את הזמן, אוקיי? עכשיו, ניהול כלכלת משפחה למקצוענים, בעיניי מורכב מ5 שלבים, אוקיי? שכדאי מאוד להבין אותם לעומק, אוקיי? וכדאי מאוד להתמקצע בהם באופן כללי ובאופן פרטני, בצורה מאוד מאוד טובה ומדויקת, אוקיי? כאן אני עכשיו הולך לתת לכם את 5 העקרונות לניהול כלכלת משפחה למקצוענים, אוקיי? אז השלב הראשון, קודם כל מדבר על בדיקת מצב קיים. ברור לכם שאי אפשר להתמקצע בהתנהלות כלכלית בבית אם אנחנו לא שולטים במה שיש לנו. אז כאן אנחנו מדברים על רמת הכנסות. כלומר, האם אנחנו יודעים בדיוק כמה אנחנו מכניסים? רמת הוצאות, האם אנחנו יודעים כמה אנחנו מוציאים? מה מצב הביטוחים שלנו? האם אנחנו שולטים בדיוק ביתרה העדכנית של ההלוואות, או שאנחנו יודעים ככה בערך? האם אנחנו יודעים אילו קופות חיסכון יש לנו? אוקיי? האם אנחנו יודעים ושולטים בדמי ניהול של הפנסיה? האם אנחנו יודעים אילו עמלות בנק וכרטיסי אשראי יש לנו? האם אנחנו עולים על טעויות בחשבון הבנק וכרטיסי אשראי מדי חודש? האם אנחנו בדיוק יודעים מהם החובות העומדים שלנו? האם אנחנו יודעים בדיוק מה יתרה ותנאי המשכנתא שלנו, אוקיי? ברור לכם שבלי ככה לדעת ולהתמקצע בכל התחומים האלה, פשוט לא יהיה רציני לחשוב על איזושהי התייעלות, כי היא פשוט לא תקרה. אם אנחנו לא יודעים איפה כל הדברים האלה עומדים, אז פשוט חבל על הזמן. זה שלב ראשון. בשלב השני, אנחנו מדברים על זיהוי הזדמנויות, אוקיי? אנחנו כבר מתחילים לחשוב על הפתרונות. אז כאן אנחנו צריכים לחשוב על ארגון חובות מחדש. איך אנחנו מארגנים את החובות שלנו? איך אנחנו מוזילים את הספקים שלנו, אוקיי? האם אנחנו מדי שנה מתקשרים לכל הספקים של תקשורת ו-yes וחוד ובזק וכל מיני ספקים שנותנים לנו שירותים של תקשורת ומוזילים אותם משנה לשנה, או שאנחנו מתישהו עשינו איזשהו מבצע ומאז כבר עברו כמה שנים ואנחנו משלמים בתעריף היקר. האם אנחנו מבטלים עמלות שאנחנו לא צריכים לשלם? האם אנחנו יכולים לשפר תזרים מזומנים בעסק, אוקיי? לעצמאים שבינינו. האם אנחנו יודעים בדיוק מה הם נקודות התורפה שלנו, אוקיי? האם יש לנו כפילויות בביטוחים ואנחנו מתכוונים לטפל בזה? האם אנחנו בודקים מדי תקופה נושא של מחזור משכנתא? האם אנחנו רוצים לשפר תנאים בקופות, מבחינת דמי ניהול, תשואה וכו'? האם אנחנו רוצים לעצור בלת"מים ולראות איך אנחנו יכולים לתכנן את ההוצאות שלנו בצורה הרבה יותר טובה? ובכלל, האם יש לנו מודעות וצרכנות נכונה? אוקיי? האם אנחנו באמת שולטים בכל ההתנהלות הכלכלית, ואם לא, אז צריך כבר בשלב הזה להגדיל לעצמנו מטרות איפה אנחנו רוצים להשתפר. בשלב השלישי, מגיע הנושא של בניית תקציב חדש, אוקיי? אנחנו הסתכלנו על המצב הקיים, אנחנו זיהינו את ההזדמנויות, ועכשיו אנחנו רוצים לבנות תקציב חדש, שיקח בחשבון את כל ההפקת לקחים שהייתה לנו בשלב של זיהוי הזדמנויות. אז בשלב הזה אנחנו מתייחסים למחזור ופריסת התחייבויות, אוקיי? במידה וזה נדרש. אנחנו מדברים על סדרי עדיפויות, אוקיי? על מה חשוב לנו להוציא יותר ועל מה חשוב לנו להוציא פחות. אנחנו מדברים על צמצום בהוצאות, אוקיי? אנחנו מדברים על תוכנית לסגירת המינוס,
במידה ויש לנו מינוס בבנק, חשוב מאוד שנקבע תוך כמה זמן אנחנו צריכים לסגור אותו ובאיזה קצב כל חודש אנחנו נסיים ביתרה חיובית. האם אנחנו רוצים להגדיל את החיסכון שלנו ולכמה? האם אנחנו רוצים לתכנן הוצאות בלתי צפויות ולראות שאנחנו מדי חודש מפרישים איזשהו סכום שבא לתת פתרון לנושא של הוצאות בלתי צפויות? האם אנחנו מציבים מטרות כלכליות, אוקיי? לא רק לתקופה של בעוד חצי שנה, אלא גם שנה, שנתיים, 3 עד 10 שנים מהיום? האם אנחנו עושים סדר בביטוחים מחדש? האם יש לנו שיח בונה עם בני בנות הזוג שלנו? אוקיי? והאם אנחנו עושים בדיקה וניתוח של כמה חלופות? בכלל, האם אנחנו דנים וחושבים ברצינות על כל האפשרויות שעומדות בפנינו מבחינת ההתנהלות הכלכלית בבית? בשלב הרביעי, אוקיי, אנחנו מדברים על ניהול כלכלי שוטף. אז once בנינו תקציב חדש, עכשיו צריך ליישם אותו, אוקיי? לא רק לחשוב שיהיה בסדר, אלא להתחיל ליישם אותו. אז כאן אנחנו מדברים על התנהלות כלכלית נכונה במהלך החודש. האם אנחנו משתמשים בכרטיס אשראי, במזומן? האם אנחנו רושמים את כל ההוצאות? אוקיי? האם אנחנו הפסקנו לשלם בתשלומים בכרטיס אשראי? כי דיברנו על זה שזה לא מצב תקין. האם אנחנו חיים רק על פי תקציב מוגדר מראש? אוקיי? האם אנחנו שולטים שליטה של 100% בכסף שלנו ואין שהן זליגות, אין איזשהו שופינג שאנחנו לא מודעים אליו וככה כמה מאות שקלים נזרקים? האם אין מצב של גירעון? אין בזבוז? כל ההכנסות מתועדות, אוקיי? וכמובן אין בלת"מים. ובשלב החמישי שסוגר את המעגל, אנחנו מדברים על בקרה בסוף כל תקופה. הרי ברור שאם בנינו תקציב ואנחנו ככה מתחילים להתנהל על פי התקציב החדש, אם לא נעשה בקרה בסוף כל תקופה, בסוף חודש, אז פשוט כל הנושא הזה מיותר לגמרי, כי אנחנו לא נדע בדיוק האם אנחנו עומדים בתוכנית. אז כאן אנחנו מדברים על תיעוד לחודש האחרון שאנחנו צריכים לעשות, אוקיי? אנחנו בשלב הזה צריכים כבר לתכנן את החודש הבא, אנחנו צריכים לקבל החלטות, אוקיי? לנסות לצפות אילו החלטות כלכליות עומדות בפנינו ומה הפתרונות שאנחנו מיועדים אליהם. אנחנו צריכים לבדוק בפועל מול התכנון, האם בסופו של דבר עמדנו בהתנהלות הכלכלית לעומת התכנון שהיה לנו. אנחנו צריכים להציב יעדים חדשים. אנחנו צריכים לעלות כל הזמן, להיות במוד כזה שאנחנו עולים על טעויות ומתקנים אותן. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתקדמים בתוכנית שלנו שאותה בנינו לעצמנו. בשלב הזה בוודאי, זאת אומרת, אם נקפיד ונעבוד על פי התוכנית הזאת, אנחנו נרגיש הקלה מאוד מאוד גדולה. אנחנו צריכים להמשיך כל הזמן לחפש הזדמנויות ולראות איך אנחנו מוזילים מצד אחד את ההתנהלות הכלכלית השוטפת ברמה של הוצאות ומגדילים את ההכנסות, ואנחנו צריכים תמיד להיות במוד של בקרה שוטפת לתוכנית הגדולה שבנינו. אוקיי? אלה 5 השלבים שבסופו של דבר בעיניי מבדילים לבין מישהו חובבן שככה בגדול רוצה שיהיה טוב וסומך על יהיה בסדר, לבין מישהו שלוקח את ניהול כלכלת משפחה בצורה מאוד מאוד רצינית, אוקיי? ורוצה להיות באמת, רוצה להפוך למקצוען בתחום הזה, וזה אפשרי כפי שאתם רואים, ועושה ככה סבב, מוודא שבבדיקת מצב קיים הוא יודע בדיוק מה יש לו. בזיהוי הזדמנויות הוא טיפל בכל ההזדמנויות ועשה שם סדר. לאחר מכן בנה לעצמו תקציב משפחתי חדש. לאחר מכן הוא יודע בדיוק מה לעשות במהלך החודש ואיך להתמקצע בניהול כלכלי שוטף, ובסופו של דבר הוא עושה בקרה לכל תקופה שעבר, כל חודש שעבר, גם מסכם את התקופה וגם מתכנן את התקופה הבאה. עכשיו תחשבו אתם, האם אתם מיישמים את כל הדברים האלה? אם לא, אז מה אתם רוצים להתחיל ליישם ממחר בבוקר? האם אתם באמת רוצים להפוך להיות מקצוענים בנושא של ניהול כלכלי למשפחה? עכשיו, לאלה שרציניים, אוקיי,
ורוצים באמת להפוך להיות למקצוענים בכל מה שקשור להתנהלות כלכלית בבית, אני רוצה לעזור לכם להקים חברת משפחתי בע"מ, אוקיי? באיזה אופן? אני רוצה להציג לכם את התוכנית הליווי המיוחדת שלי, שנקראת קורס ניהול כלכלת המשפחה למקצוענים. מדובר בקורס פרקטי, אינטרנטי, עם ליווי אישי שלי מדי שבוע, שבמשך תקופה מאוד מאוד קצרה, דרך שיעורים שתכף אני אדבר עליהם, לוקח אתכם צעד צעד לעבר התנהלות כלכלית נכונה יותר, ועוזר לכם לעשות סדר בכל התחומים של כלכלת המשפחה, בלי שאתם יוצאים מהבית, אוקיי? אז איך זה עובד? בשיעור ראשון, מבוא לקורס, אנחנו נלמד ונגדיר אסטרטגיה בניהול כלכלת משפחה למקצוענים. אנחנו נציב מטרות כלכליות. אנחנו נדבר על שיטת רד, שיטה מיוחדת שבה אני משתמש, שעוזרת לקבל החלטות מהר וביעילות. אנחנו נדבר על 3 מחויבויות להצלחה. נדבר על 8 נקודות מפתח קריטיות להצלחה בקורס. אני אדגים לכם את האתר של הקורס, איך זה נראה, וכמובן אתם תקבלו שיעורי בית לשיעור מספר 2. בשיעור מספר 2 אנחנו נדבר ונלמד איך אוספים מסמכים בצורה נכונה, איך למעשה מגיעים לכל הנתונים הכלכליים שלכם בצורה מאוד מאוד מדויקת. כאן אתם תבינו אילו מסמכים לאסוף, תהיה לכם היכולת להבדיל בין עיקר לתפעל, תוכלו להשתמש בתרי עזר להגעה לנתונים. כאן אני אמליץ לכם על קורס זריז מבוא לאקסל שניתן לעשות אותו בחינם, ותקבלו כאן הסבר על שימוש באפליקציה נוחה לניהול של המשימות, וגם תקבלו שיעורי בית לשיעור מספר 3. בשיעור מספר 3 אנחנו ניקח למעשה הרבה מאוד כלים מסוכן ביטוח, קולגה שאיתו אני עובד, וממנו נלמד את הדרך המהירה ביותר להגיע לכל הביטוחים. מי שרוצה להתחיל לעשות סדר בתחומים האלה, אתם תבינו אילו סוגי ביטוחים יש ועל מה לשים לב, מה החשיבות של הביטוחים בחיי היום-יום, אתם תקבלו סקירה קצרה של מוצאי חיסכון שונים לפנסיה, איפה כדאי להשקיע ולמה, ותהיה לכם הבנת עולם החיסכון לטווח קצר עד בינוני, ברמה מאוד מאוד גבוהה. וגם בשיעור הזה אנחנו נדבר על תוכנית חיסכון לכל ילד שיצאה השנה, וגם כמובן אתם תקבלו שיעורי בית לשיעור מספר 4. בשיעור מספר 4 אנחנו נתחיל לדבר על מיפוי כלכלי למצב הקיים. כאן אני אציג לכם קובץ אקסל מאוד מאוד משוכלל, שאיתו אני עובד, ואני אסביר לכם איך להתחיל לרכז את כל הנתונים לתוך הקובץ הזה, שבסופו של דבר יהיה מקום אחד שבו כל ההתנהלות הכלכלית שלכם מרוכזת. אתם תבינו את הדרך המהירה למיפוי כלכלי נכון, מיפוי בפועל של כל ההתנהלות הכלכלית שלכם בבית. כאן בשיעור מספר 4 אני אספר לכם 5 תיאורי מקרה אמיתיים, זאת לקוחות שליוויתי, ואיך אנחנו עשינו את זה הלכה למעשה. ואתם תקבלו דרכים שונות להוזלת ספקים ביתיים, וגם שיעורי בית לשיעור מספר 5. בשיעור מספר 5 אנחנו קצת נתעמק בנושא של משכנתה, אוקיי? וכאן אני אספר לכם על כמה עקרונות מאוד מאוד חשובים לניהול משכנתה, ובין היתר אתם תבינו נקודות מפתח להבנת המשכנתה שלכם, במידה ויש, מרכיבים קריטיים של המשכנתה, מתי נכון לעשות מחזור משכנתה, ואיך בכלל לתכנן משכנתה אופטימלית, אוקיי? ואיך משכנתה לכל מטרה יכולה לעזור לכם, אוקיי? חשוב מאוד מאוד ממוקד סביב הנושא של משכנתה, שעושה סדר בראש גם לאלה שיש להם משכנתה וגם לאלה שאין להם משכנתה, אבל רוצים להיערך ללקיחת משכנתה חדשה בצורה מאוד מאוד נכונה. בשיעור מספר 6 של הקורס אנחנו נדבר על בניית מאזן חודשי, מבחינת הכנסות, הוצאות,
נסתכל ברמה מאוד מאוד נכונה וממוקדת לנושא של הכנסות והוצאות, ואתם תלמדו את הדרך המהירה לדעת כמה אנחנו מוציאים, כמה עולה לנו חודש ממוצע, אוקיי? אתם תלמדו לחלק סדרי עדיפויות של המשפחה, שבסופו של דבר יעזרו לכם להחליט איפה לצמצם יותר ואיפה לשים יותר כסף, וגם תהיה לכם הבנת תמונה כלכלית אמיתית. בסופו של דבר תבינו מה קורה אצלכם בחשבון הבנק, ובכלל מה קורה עם כל הנושא של הכספים, איפה אתם עומדים הלכה למעשה, וגם בשיעור הזה תקבלו שיעורי בית לשיעור מספר 7. בשיעור מספר 7 אנחנו למעשה נדבר על בניית תקציב משפחתי חדש. למעשה כל מה שעשינו עד עכשיו, אנחנו צריכים להשתמש בו כדי לבנות תקציב משפחתי חדש, כדי שיקח בחשבון את כל השינויים שעשינו בכלכלת המשפחה. אוקיי, אז כאן אתם תלמדו איך לבנות תקציב משפחתי מאוזן, איך לצמצם הוצאות ולהגדיל הכנסות, איך אפשר להתמודד נכון עם הבלת"מים שככה צצים מדי חודש אפילו מדי שבוע. אתם תלמדו איך לעשות סדר בהתחייבויות לרבות המשכנתא שלכם. תלמדו איך לסגור מינוס ולהתחיל לחסוך, אוקיי? ואיך לעשות סדר בביטוחים, בפנסיות ובקופות, וגם אני אספר לכם על 2 תיאורי מקרה של משפחות אמיתיות שלוויתי, ואיך בדיוק עשינו שם סדר בנושא של תקציב משפחתי, וגם תקבלו שיעורי בית לשיעור מספר 8. בשיעור מספר 8 אתם למעשה תקבלו ממני נוסחה, אוקיי? איך עכשיו אפשר לקחת את כל הידע הזה, את התקציב שבניתם בשיעור מספר 7, ולהתחיל ליישם אותו הלכה למעשה, אוקיי? למעשה תקבלו הנחיות מדויקות איך לצאת להתנסות פרקטית, אוקיי? מעבר מתקציב לתוכנית עבודה פרקטית שעובדת, שיטה קלה ליישום לניהול הכסף ברמה השוטפת, וכבר דיברנו על זה, יציאה לפיילוט, שזה אומר התנסות פרקטית במשך חודש מלא על פי התקציב והשיטה שאותה אני אעביר לכם בשיעור מספר 8, וגם תקבלו כאן שיעורי בית לשיעור התשיעי, שיעור המסכם. אז אחרי שאתם יוצאים לתקופת התנסות, במשך חודש אין לנו שיעורים, וכעבור חודש יש לנו שיעור מספר 9, שהוא למעשה שיעור סיכום התהליך ולימוד כלים נוספים. הוא השיעור שסוגר את המעגל, אוקיי? כאן אתם תקבלו כמה נקודות חשובות להצלחה בשלב הבקרה, איך אפשר לבקר את ההתנהלות הכלכלית השוטפת שלכם, אוקיי? אתם תקבלו 3 עקרונות בסיסיים להצלחה כלכלית לאורך זמן, איך אפשר באמת להצליח כלכלית לאורך זמן ומה המכשולים שיכולים לעמוד בדרך שלכם. תבינו איך לטפל נכון בבלת"מים שלכם, הוצאות בלתי צפויות. אני אתן לכם דוגמה לשיטת רד, שבהמשך תבינו גם מה זה, בפעולה, איך אפשר להשתמש בה. אתם תבינו ותדעו את השימוש הפרקטי בנוסחת ההצלחה של תומאס ליאונרד, ותלמדו ותבינו גם מה השלב הבא, אוקיי? איך אפשר לקחת את כל הידע והכלים האלה שקיבלתם במסגרת הקורס ניהול כלכלת המשפחה למקצוענים, ולמנף את כל הידע הזה הלאה, אוקיי? עכשיו, אם ככה לסכם את עיקרי הקורס, אז חשוב לדבר על כמה נקודות. קודם כל מדובר בקורס פרקטי, מאוד מאוד פרקטי, אוקיי? בלי שום תחינת מים, שנותן לכם כלים להצלחה שבאמת עובדים. אנחנו למעשה מדברים על 9 שיעורים עוצמתיים בכל התחומים של כלכלת המשפחה. הקורס הזה מאפשר להתקדם צעד צעד עם שיטה מאוד מאוד מובנית, שלקח לי הרבה מאוד שנים להגיע לשיטה הזאת, במתכונת הזאת. בין השיעורים, אוקיי, יש המון שיעורי בית וחומר פרקטי ליישום מיידי. יש בקורס, רק לאלה שמשתתפים בקורס, קבוצת פייסבוק סודית למענה על שאלות 24/7, כלומר, לא משנה באיזה שלב בקורס אתם נמצאים, יש לכם קבוצה בפייסבוק שבה אתם יכולים לרשום את השאלה על המקרה הספציפי שלכם, אוקיי?
ואתם מקבלים תשובה ממני או מהצוות של הקורס על המקרה הספציפי שלכם, אוקיי? ככה למעשה יש לכם אפשרות במקביל ללימוד של הקורס לשאול שאלות ברמה הפרטנית ולקבל גם תשובות מאוד מאוד פרטניות. כאמור, לקורס יש אתר אינטרנט עם כל החומרים בפנים. למעשה הקורס הוא קורס דיגיטלי, מי שעוד ככה עוד לא הבין עד הסוף, הקורס הוא קורס דיגיטלי, שברגע שאתם נרשמים לקורס אתם מקבלים גישה לאתר הכוון סגור, ואז מדי שבוע נפתחים לכם אותם 9 שיעורים שעליהם הסברתי מקודם, וככה למעשה כל שבוע אתם שמים פוקוס על השיעור הספציפי, צופים בסרטון, ומתחת לסרטון, בהמשך אני גם אדגים את האתר החברים של הקורס, אבל מתחת לסרטון מקבלים את כל הכלים הנוספים, קבצי אקסל, מצגות, הפניה לכל מיני אתרים, ככה שבאותו שיעור תוכלו לשים פוקוס על הנושא של השיעור, אוקיי? השיעורים, כמו שאמרתי, נפתחים מדי שבוע, כדי שקצב ההתקדמות שלכם יהיה קצב מתון, אוקיי? ולמעשה, אם ככה ממש לסכם את הקורס, אז הקורס מאפשר לכם מיפוי כלכלי, זיהוי הזדמנויות, מאפשר לכם לבנות תקציב חדש, אוקיי? לראות איזה סדר חדש אתם רוצים להכניס לתוך ההתנהלות הכלכלית שלכם בבית, ללמוד שיטה שלקח לי הרבה זמן להגיע אליה, שיטה מאוד מאוד פרקטית שעובדת, וגם במסגרת הקורס להתנסות בשיטה הזאת, אוקיי? להתנסות בשיטה ולהגיע עם הניסיון שלכם לשיעור מספר 9, ששם למעשה אנחנו סוגרים את המעגל. עכשיו, משהו חשוב, שעוד חשוב להדגיש בנושא הזה, זה שהקורס מלווה בשיעורים בשידור חי, אוקיי? כל מי שנרשם לקורס, מדי שבוע יש שיעורים בשידור חי, שכל המטרה שלהם זה שתוכלו לעלות לשידור, ככה כמו שאתם רואים אותי, לשים אוזניות, מצלמה, ולשאול אותי כל שאלה סביב ההתנהלות הכלכלית שלכם. לא הבנתם משהו, אתם לא יודעים איך ליישם עיקרון כזה או אחר, אתם יכולים לעלות לשידור חי, לשאול אותי שאלה ותקבלו תשובה מאוד מאוד פרטנית על המקרה הספציפי שלכם. ככה למעשה אתם גם לומדים דרך אתר הכוון סגור עם הסרטונים שיש שם, יש לכם באתר את כל הכלים, את כל החומרים, חומרי עזר הנלווים, וגם מדי שבוע, בתקופה של 3 חודשים, ככה נמשך הקורס, אתם יכולים מדי שבוע לעלות לשידור חי, כמובן בתיאום וברישום מראש, ולשאול אותי שאלות, וככה למעשה אתם לא רק צופים בסרטונים, אלא גם יכולים להתייעץ ממש על המקרים הספציפיים שלכם. עכשיו תרשו לי למעשה להדגים לכם את הקורס מבפנים, איך זה עובד, כדי שתהיה לכם הבנה מאוד מאוד מדויקת איך נראה הקורס מבפנים. אוקיי, תראו, ככה זה נראה. אוקיי, ברגע שאתם נרשמים, אתם מגיעים לאתר חייבים סגור, שהכניסה אליו היא רק דרך הסיסמה. מגיעים לכאן, וכאן, כפי שאתם רואים בצד ימין, יש לכם את כל 9 השיעורים שעליהם דיברנו, אוקיי? וגם חודש של פיילוט, שבוע ראשון, שבוע שני, שלישי, רביעי, וגם בסוף אתם רואים שיעור מספר 9. עכשיו, כל שיעור למעשה מאוגף בצורה כזאת, יש פה סרטון, אוקיי? או כמה סרטונים, שבהם אני מדבר כמו שאתם רואים אותי כאן, אתם רואים אותי ויש איזושהי מצגת ליד, ובסרטון הזה אני ממש מסביר לכם על אותו נושא, כדי שתוכלו לקבל את הכלים הפרקטיים שעובדים. מתחת לסרטון יש לכם כאן חומרי עזר נלווים, אלה יכולה להיות גם מצגת של אותו שיעור, אוקיי? כפי שאתם רואים כאן, שאתם יכולים להוריד אותה ולהשתמש בה. אלה יכולים להיות שיעורי בית לכל קורס, שכאן ממש יש לכם שיעורי בית שאתם צריכים לעשות,
אוקיי? וכאן למטה יש לכם מעבר לקבוצה הסגורה שלנו בפייסבוק, אוקיי? שבה, כפי שכבר הסברתי, ניתן לשאול שאלות ולקבל תשובות פרטניות. וכאן יש לכם קישור הרשמה לשאלות, אוקיי? בשידור חי, אוקיי? כאן אתם נרשמים את הפרטים שלכם, וככה למעשה מדי שבוע אתם מקבלים אפשרות לצאת לשאלה עם מיקרופון, מצלמה, לשאול אותי שאלה, ובמסגרת הזמן של 5-10 דקות אנחנו נוכל לדבר על המקרה הספציפי שלכם, ואני אשמח מאוד לעזור לכם ליישם כבר במהלך הקורס את הכלים שאתם תלמדו משיעור לשיעור, אוקיי? זהו, ככה זה נראה. אז השיעורים האלה שאתם רואים כאן בצד ימין נפתחים מדי שבוע, וככה למעשה שבוע אחרי שבוע יש לכם גישה לכל התכנים האלה. וגם חשוב להדגיש, הגישה שלכם היא גישה לתמיד, כך שכעבור זמן אתם יכולים לחזור לאתר הזה עם אותו שם משתמש, אותה סיסמה, ולמעשה שוב ושוב לחזור לתכנים האלה, כדי שבסופו של דבר מפעם לפעם תראו אולי עוד כל מיני דברים אחרים שלא ראיתם בפעמים הקודמות. אוקיי, אז אנחנו חוזרים בחזרה למצגת, ולמעשה אני רוצה לעזור לכם להחזיר את השליטה על הכסף שלכם, וזה מה שאני מציע. כמו שאמרתי כבר מקודם, אני מציע לכם להצטרף לקורס, לקחת חלק בתוכנית הנפלאה הזאת, שאין אותה בשום מקום בארץ, אוקיי? כי למעשה הקורס הוא קורס פרקטי שמאפשר לכם להתקדם ולהשתפר בצורה מאוד מאוד משמעותית תוך 3 חודשים בכל התחומים של התנהלות כלכלית שלכם בבית. והיתרון סופר חשוב בקורס הזה, זה שאתם לא צריכים לבזבז זמן, לא על נסיעות, לא על חניות, אתם פשוט יושבים מול המחשב בבית. דרך אגב, זה יכול להיות לא רק מחשב, טאבלט, נייד, יושבים מול איזשהו גאדג'ט כזה, מסתכלים עוד שיעור ועוד שיעור, ומששיעור לשיעור מקבלים שיעורי בית ומשימות, וככה תוך פרק זמן של 3 חודשים עושים סדר בכל התחומים של כלכלת המשפחה. בנוסף, כמו שכבר אמרתי, הקורס מאפשר לכם לשאול אותי שאלות בשידור חי, וגם במסגרת הקורס אתם מקבלים גישה לאתר חברים סגור אחר, לא אותו אתר שהייתם, שבו את כל ההקלטות של הסשנים, שאלות ותשובות, כך שלמעשה אתם יכולים ללמוד גם מהשאלות שאנשים אחרים שאלו על ההתנהלות הכלכלית שלהם, וגם כמובן תוכלו לצפות בהקלטות שלכם ולחזור יותר מאוחר ואולי לנסות להאזין להקלטה מכמה זוויות שונות. פרט חשוב, אפילו חשוב מאוד, של הקורס הזה, זה שלקורס יש אחריות מלאה. כל הסיכון עליי. מה הכוונה? אתם יכולים להירשם לקורס, להתחיל להשתתף בשיעורים, ובמשך שבועיים, אוקיי, להחליט האם אתם רוצים את הקורס או לא רוצים את הקורס. בשבועיים האלה אתם יכולים להגיע עד שיעור מספר 3, אוקיי? הנה, אם נחזור רגע בחזרה לאתר של הקורס, אז אתם מגיעים וישר מתחילים עם שיעור מספר 1. בשיעור מספר 2 אתם מקבלים כלים איך לאסוף מסמכים למיפוי כלכלי, ובשיעור מספר 3 אתם מקבלים עקרונות והרבה מאוד כלים סביב ביטוחים, פנסיות וחיסכון. כך למעשה בשבועיים של הקורס אתם יכולים להגיע ל3 שיעורים, אוקיי? ובמידה כן, אתם יכולים להגיע עד שיעור מספר 3, ובמידה ולא הבנתם איזושהי סיבה שהקורס הוא לא בשבילכם, המתכונת לא מתאימה, אולי לא מתאים לכם ככה לעבור את הקורס בצורה דיגיטלית, ואתם מעדיפים
לעבור איזושהי סדנה כזאת פנים אל פנים, הכל בסדר. אתם יכולים ליצור איתי קשר דרך אחד האפשרויות שיש כאן למטה מצד שמאל, טלפון, מייל, אוקיי, מאוד מאוד פשוט להגיע אליי, ופשוט להגיד שאתם לא רוצים, ובלי שום שאלות נוספות, אתם פשוט מקבלים את כל הכסף שלכם בחזרה. כך למעשה אין שום סיכון מבחינתכם. אתם יכולים להירשם לקורס, להתחיל לעשות אותו, להתחיל להתקדם, להגיע לשיעור השלישי, ועד שיעור שלישי כולל, אוקיי, יש לכם אפשרות פשוט להתנתק מהקורס הזה, ולקבל את כל הכסף שלכם בחזרה. כאן שמתי כמה ככה תגובות של הלקוחות שעברו איתי תהליכים, אז ככה מאוד מאוד חשוב להבין את הצד השני, איזה שינוי אנשים מרגישים. אז כאן אלה ואנדר אודסקי מניסיון הכותבים, לאחר תהליך אנו מרגישים סדר במצב כלכלי שלנו, ולא מפקדים לפני 10 לחודש, שבו יורדות כל ההוצאות. כמו כן אנחנו מרגישים מלאי ביטחון לקראת המעבר לדירה גדולה יותר. התהליך עזר לנו מאוד להטמיע התנהלות כלכלית לפי תקציבים מוגדרים מראש. אם לסכם 3 ההישגים העיקריים של התהליך: להפסיק לקחת הלוואות בסוף החודש, לעמוד בתקציב ועדיין להיות ברמת חיים טובה, מוכנים כלכלית למעבר לדירה גדולה יותר ולהוצאות גדולות יותר. התהליך עזר לנו גם להתגבר על בעיות רבות כמו חוסר שליטה בהוצאות והוצאות מזומנים רבים ובזבוז בלי לדעת על מה. לסיכום הדבר, אנו מאוד מרוצים מהתנהלות שעברנו, באנו מוכנים וחדורי מטרה, ולכן קיבלנו את כל הכלים להתמודדות עם ההוצאות ותכנון העתיד הכלכלי. נמליץ בחום על התהליך, אך כמובן אך ורק אם אנשים מוכנים באמת לשמוע, לקבל ולשנות את ההרגלים הישנים שלהם. זהו, ככה החבר'ה האלה כתבו. ברור שחשוב מאוד להבין שאת הקורס הזה חשוב לעבור ברמה משפחתית. זאת אומרת, חשוב מאוד ששני בני הזוג יצפו בקורס, ואפילו השתתפו שניהם ביחד בשיעור בשידור חי, כדי שההתקדמות וגם ההטמעה של החומר תהיה הטמעה הדדית בין שני בני הזוג. טלי ועדי חפץ מחדרה כותבים, בעקבות התהליך הנפלא שעברנו, החיים שלנו השתנו בחשיבה, באורח החיים ובדרך שבה אנו מתכננים להוציא כל שקל מהענק. התהליך עזרנו להטמיע שיטת המעטפות שכל כך שומרת עלינו. הצלחנו לקחת הלוואה באותם היקפים ובעלי החזר ותנאים טובים יותר. הקטנת ההחזרים של ההלוואה מ-5,700 ירדנו ל-3,800. עריכת קניות באופן מושכל הכולל רשימה מתומחרת, הקטנת המינוס והתנהלות תקינה, הערכות לקראת קידום של עדי בעבודה, עדי יתקדם בעבודה, בניית מספר תסריטים שיכולים להמחיש באופן שונה של אורח חיים. לסיכום, זכינו לשיתוף פעולה מלא מצד של אלכס, תוך מתן שקיפות מלאה לכל הנתונים, זמינות אין סופית לכל שאלה שהייתה בדרך ואפילו הטיפשית ביותר. אין ספק שנמליץ לחברים שלנו שנמצאים במצב דומה לעבור תהליך ובעזרתו לקבל כלים לחיים. המספרים בחשבונות הבנק מדברים בעד עצמם, אבל לא רק הם ההצלחה, אלא החשיבה והאופן בו אנו מתנהלים ומנהלים את משק הבית שלנו, והכל בזכות, טוב, אני לא אמשיך, אוקיי, אבל ברור שעדי, טלי ועדי ממש חוו הצלחה מאוד מאוד משמעותית בעקבות התהליך שהם עברו, ואפילו הפנו מאז התהליך איתם כמה לקוחות. ועוד ככה תגובה מאוד מאוד מרגשת שקיבלתי מג'ני ומאוד נידם מדימונה. בעזרת התהליך שעברנו נעלמו הסודות הקשורים לחשבון הבנק שלנו. סוף סוף הצלחנו לנהל דיאלוג בקשר לניהול כלכלי בבית. אנחנו נהיינו שותפים, מתייעצים בקשר לכל צעד, מרגישים שיש תקווה, רואים את הפתרון, יודעים שצריך לעבוד. השנה מאוד קשה, אבל זה שווה. ההישגים העיקריים שלנו בתהליך הם לא משתמשים בכרטיס אשראי, הקצבה של מזומנים, יודעים להגיד לא כשצריך, וקניות בסופר בהשוואת מחירים חיים ממה שיש לנו.
התהליך פתר לנו המון בעיות, אין טלפונים מהבנק, זוגיות משתפרת, יש שיתוף פעולה ורצון להמשיך ביחד. היינו חיים בסרט בלי להיות מחושבים ומודעים למצב באמת. היום אנחנו מתנהלים לפי מה שיש לנו, לפי המאזן שבנינו בעזרתכם, הגענו למסקנה שאפשר לחיות ללא חסר וגם לחסוך ולתכנן את העתיד. חבל שלא עשינו את זה יותר מוקדם בחיים שלנו. אם לסכם בקצרה, קיבלנו מענה, עידוד, חיזוק והכוונה לאורך של כל התהליך. התרשמנו מהרגע הראשון, בתחילת התהליך היו קצת חששות שלא נצליח, וזה עוד בזבוז של כספים, אבל נוכחנו לדעת מהר מאוד שאפשר אחרת. בואו שנמליץ על תהליך דומה לכל הסובבים שלנו. בדרך כלל לא נהוג לדבר על בעיות כלכליות בכל רם, אבל אם נשמע שמישהו זקוק לעזרה ונקלע למצב כלכלי קשה, נשמח להמליץ מכל הלב. זהו, אז כמובן שתודה רבה לג'ני ולמודי על המלצה חמה, אבל כפי שאתם רואים, התהליכים וגם הקורס שאותו הצגתי לכם, באמת תהליכים משני גורל, אוקיי? אנשים בזכות הכלים שהם לומדים מצליחים לשפר בצורה מאוד מאוד משמעותית את איכות החיים שלהם, והנה יש כאן 3 המלצות של לקוחות וגם עוד עשרות המלצות שאני קיבלתי, פשוט אין מקום ואין זמן לרשום את כולם. זהו, אז אנחנו לקראת הסוף, ובשקף האחרון אני רוצה רגע לדבר על נוסחת ההצלחה של תומאס ליאונרד, ובכלל ככה שתוכלו בעזרתה להסתכל על ההתנהלות הכלכלית שלכם מזווית טיפה שונה. קודם כל, תומאס ליאונרד הוא אבי הקואוצ'ינג, אוקיי? הלייף קואוצ'ינג, שאותו אנחנו מכירים בארץ כאימון, אוקיי? והוא למעשה חקר את הנושא של ההצלחה, אוקיי? ומה הגורמים להצלחה, והגיע למסקנה מאוד מאוד מעניינת. תומאס ליאונרד אומר דבר פשוט, 10% מההצלחה הם כתוצאה מהמיומנויות, 40% דרך חשיבה, ו50% הסביבה שלנו, וככה למעשה אנחנו מצליחים להגיע ל100% הצלחה באיזשהו תחום שחשוב לנו להתמקצע בו. עכשיו, בלי לדעת את החוקים האלה, הרבה אנשים ממקדים את תשומת לב שלהם בנושא של מיומנויות. רוכשים עוד ועוד ידע ועוד ידע ועוד ספרים ועוד עיתונים ועוד כל מיני דברים כאלה, אבל בסופו של דבר הם לא מבינים שהידע שלהם והמיומנויות והניסיון שהם רוכשים אחראים רק על 10% מההצלחה, אוקיי? 40% הנותרים הם דרך חשיבה, אוקיי? האם אנחנו חושבים נכון על עצמנו, ואיך אנחנו בכלל מסתכלים על עצמנו מהצד. עכשיו, את זה אי אפשר ללמוד לבד, אוקיי? הדרך היחידה לשנות את דרך החשיבה, פשוט ללמוד מאנשים שכבר נמצאים כמה שלבים לפניכם, מבחינת התודעה, אוקיי? ופשוט להתחקות אחריהם, לראות איך הם חושבים, איך הם מנתחים את הנתונים, אוקיי? ולראות עם הזמן, אוקיי? וזה לא תהליך שהוא תהליך קצר ופשוט, איך אתם עם הזמן מתחילים לחשוב כמוהם, אוקיי? לחשוב כמוהם, וזה 40%. אבל החלק המרכזי ביותר בתוך ההצלחה, זאת הסביבה. האם אתם בסופו של דבר נמצאים בסביבה מקדמת, מבחינת האנשים, מבחינת המגורים, מבחינת המשרד, מבחינת העבודה, מבחינת האנשים שאתם נפגשים איתם, מבחינת החברים שלכם והמשפחה שלכם והכל, או שאתם נמצאים בסביבה של הפך, אתם רוצים להתקדם, אבל הסביבה ברוב המקרים יותר חזקה מכם. וככה למעשה, אם הולכים בחשבון את כל המרכיבים האלה של הצלחה, בסופו של דבר ניתן להגיע להצלחה של 100%. עכשיו, אם נתרגם את זה להצלחה ברמה הכלכלית, אז אני שמח לבשר לכם שהקורס שדיברנו עליו, ניהול כלכלת משפחה למקצוענים, מטפל בכל אחד מהתחומים האלה. אחד, הקורס כמובן נותן לכם את כל הידע, כלים, מיומנויות, איך להצליח ברמה הכלכלית במשפחה. הקורס מאפשר לכם לשנות את החשיבה שלכם, אוקיי? כי זה לא רק מספרים, אוקיי? במהלך הקורס אנחנו נדבר על הרבה מאוד גם פסיכולוגיה מסביב, ואתם תבינו שזה לא רק מספרים, צריך פשוט ללמוד, להסתכל על התנהלות כלכלית
מזוויות שונות, אוקיי? אולי בתכלית ממה שאתם מסתכלים עד עכשיו, והכי חשוב, הקורס נותן לכם סביבה, אוקיי? של אנשים כמוכם, שאפילו אתם יכולים לראות אותם בשיעורים, בשיעורים השבועיים, בשידור חי, בסשנים של שאלות ותשובות, מה שתראו אותם על גבי המסך, שכמוכם באו כדי להשתפר בכל התחומים של כלכלת המשפחה, וגם אתם תוכלו לפגוש אותם אנשים וגם כאלה שסיימו את הקורס במסגרת הקבוצה הסודית שלנו, של הקורס, שבה ניתן לשאול שאלות, להתייעץ, לשתף את הניסיון שלכם, אוקיי? לקרוא איזשהו נטוורקינג בין החברים שהשתתפו או משתתפים בקורס, כדי שתוכלו ממש לסובב את עצמכם בכל הדברים החיוביים שיכולים להשפיע על ההתנהלות הכלכלית שלכם ולהביא אתכם בפרק זמן של 3 חודשים למקום אחר לגמרי של 100% הצלחה בהתנהלות הכלכלית. זהו חברים, כאן אנחנו מסיימים את ההדרכה שלנו. אני מקווה מאוד שהפקתי ממנה הרבה מאוד כלים יישומיים. מי שבכבוד ההדרכה רוצה להירשם לקורס ניהול כלכלת המשפחה למקצוענים, אז כאן בעמוד אתם תוכלו למצוא את כל הידע, את כל ההסבר והפירוט, וכמובן גם את המחיר השתתפות בקורס. במידה ויש לכם איזשהם שאלות, אז תרשמו לי מייל, או שפשוט תירשמו בטופס כאן בעמוד, כדי שאני אוכל ליצור אתכם קשר, אני או אחד מהצוות שלי, ונוכל לענות לכם על כל השאלות סביב ההשתתפות שלכם בקורס. זהו, אני מאחל לכולם המון הצלחה, תודה רבה לכם על ההקשבה, וניפגש אתכם בהדרכות הבאות. ביי ביי.